אנחנו ניקח את כל הנתונים האלה, באישור שלכם כמובן, כדי שנוכל להצליב אותם ולמצוא בעצם איזשהו דבר משותף. סתם לדוגמה, דיברנו על הוזלת הביטוח, אז אם הנתון של מובילאיי וגם הנתון של הנהיגה שלכם, תחשבו, מי פה לא מרגיש פרייר לשלם ביטוח רכב למשך כל השנה, כשהוא יודע שהוא נהג טוב ונהג זהיר, הוא משלם בדיוק את אותו ביטוח כמו איזשהו נהג אחר שאנחנו רואים כל הזמן משתוללים בכביש ונוסע במהירות מוגברת ולא מאותת וכו' וכו'. אז עם הנתונים האלו אנחנו יכולים בעצם להוכיח לחברות הביטוח שכל אחד מכם מגיע לו לשלם את מה שמגיע לו.